שמאות מוקדמת זה אחד הדברים החשובים ביותר שתעשו לפני שתחתמו על חוזה לרכישת דירה. תראו, אני יודע, לקנות דירה זה מרגש, זה חלום שמתגשם, אבל לא צריך לעשות החלטות פזיזות. חשוב לעשות שמאות מוקדמת. הרבה אנשים לא יודעים ש75% מימון שהבנק נותן זה לא לפי המחיר שקניתם את הדירה, אלא לפי המחיר שהשמאי ייתן לדירה. לדוגמה, אם אתם עכשיו רוכשים דירה ב1,500,000, אתם חושבים שתקבלו 75%, שזה יוצא לכם 1,125,000. אתם מביאים שמאי, בפועל שמאי נותן שמאות לדירה של 1,300,000. 75% מימון מ1,300,000 זה 975, חסר פה 150,000 שקל. הבנק לא ייתן לכם יותר מזה, הוא ייתן לכם רק 975. ואם אין לכם הון עצמי מספיק, אתם צריכים למצוא מאיפה להשיג את ה-150,000 שקל האלה. יש הרבה מקרים שזה מפיל את העסקה. עכשיו, גם אם זה לא מפיל את העסקה, אם אתם לוקחים הלוואות אחרות, שזה לא משכנתה, זה ריביות גבוהות יותר, זה רק להפסיד. ובאמת אם זה מפיל את העסקה, הרבה פעמים בחוזה יש לכם קנס, אז אתם גם שילמתם קנס. דבר נוסף, השמאי יכול למצוא כשלים בדירה, שאי אפשר בכלל לקבל עליהם משכנתה. לצורך העניין, אם הוא מגלה שיש חריגות בנייה. הרבה בנקים בכלל לא נותנים משכנתה על חריגות בנייה. תוכלו להציל את עצמכם מהעסקה הזאת כשאתם מביאים את השמאי. דבר נוסף, אם השמאי נותן שמאות נמוכה יותר, אנחנו יכולים לקחת את זה בתור קלף מיקוח ולהגיד למוכר, תשמע, אנחנו רוצים לקלוט, בוא, תוריד לנו את המחיר. תראה, השמאי נותן שמאות נמוכה יותר. במידה ועדיין אתם רוצים את העסקה הזאת ולא רוצים לפספס אותה, אתם יכולים להתנות את קיום החוזה בשמאות הדירה, שהיא תהיה תואמת למחיר הדירה.